יאללה, התחלתי, אין זמן. אבל תחזיק. מה יחזיק לך את זה, מטומטם? חבר'ה, בוא לפה, תסובב. מתבייש אחי, הבוא שלי זה צנעת הפרט. יאללה, זריז אחי, אין זמן. אתה רוצה שאני אשתה איתך? לא. הירשברג, מה יש לך להגיד? אחי, תראו איזה שלג יש בחוץ, איפה? התעלנו, גלעד מתעלה על עצמו. תראו איזה שלג יורד פה, חבר'ה. לא רואים מצלמה. הג'קס וונאבי הזה. גלעד, אבל אני לא רואה, זה לא שווה. תראה לי. עכשיו אתה משתין. תזכרו לי לזרוק את הקערה הזאת. תזכרו לקחת אותה לאלף עזאזל אחי. יש פה מזלג חד פעמי. יש? נו יאללה. הנה חבר'ה, גלעד. רואה? קח, מזלג חד פעמי. תאמון אחי. לא, הוא מלוכלך. לא, הנה, יש פה... יש? מה זה? יאללה, גלעד. רגע, מזלג. הוא לא השתין כמעט, אחי. למה? זה הרבה. את הקטעים הטובים אבל. יאללה. נו, תאכל. תאכל יאו. אני לא יודע איך הוא עשה את זה. איזה מסריח זה. אני לא יודע איך הוא עשה את זה, מה הוא אידיוט. לא, אחי. לא הבנתי שהוא מסוגל. יואו אחי, יואו. מאלה שבכוח כמו ג'קס. תן לי בעיטה אחי. אחי. זהו, סיימת? שני ביסים, זה הכל. אני לא מסוגל וממשיך. בוא לפה, איזה הומו. מה עשית? זרקתי את זה, זה מרגיל אותי. יאללה, יש לך משהו להגיד למצלמה איפה שסיימים? כן, שאתה לא עושה את זה, את הבן, זה עולה. כן, שתוף את הפה.